יום חמישי שמח לכולם. אנחנו נוסעים לעמק המעיינות. מי שרוצה להיכנס למים, עושה את זה בחולצה ומכנסיים נקודה. לכבד את החיילים הדתיים. אני בעד שכל מי שרוצה להיכנס למים עם בגד ים, שתעשה את זה. שמירה על צניות וטהרת אנשים זו שמירה על טהרת המחנה. אתה תשב בשקט. תאגד, העונה החדשה, רביעי בתשע, ב-YES Action וב-YES VOD.